אומר אברון רטה, לפני 500 שנה בערך, חי בצפת יהודי קודש קודשים, רבנו ארי זכותו תגן עלינו, אמן. רבנו ארי היה אדם מביא לרעיון. ובתקופה של רבנו ארי הקדוש בצפת, היו יהודים מסכנים בגולה, מספרד, היו מגורשים מספרד, מפורטוגל, מכל מיני מקומות, אינגוויזיציות הם עברו. היה יהודי אחד בשם יוסף, שגורש מפורטוגל. והוא הגיע לצפת, לא יודע קרוא וכתוב, לא יודע כלום. אדם תמים ופשוט. הוא הגיע לצפת, נכנס לאחד משיעורי התורה ביום חמישי, שומע את הרב דורש, חכם שלמה דורש דרשה. בתוך כדי הדרשה הוא אומר להם, תדעו לכם, שבורא עולם בצער היום ונורא, אין לו בית מקדש, כל לילה הוא שואג ובוכה, 12:30, חצות לילה. כמה ניסים נעשו בבית המקדש, מה זה היה בית מקדש, והוא התחיל למנות מה זה בית מקדש. אתם יודעים, כתוב בגמרא שכש... מיום שנחרב בית המקדש, ניטל טעם הפירות. אדם אוכל מנגו, טעים או לא טעים? תותים, טעים או לא? ענבים? לפי הגמרא אין בהם טעם, זה טעם לוואי. מיום שנחרב בית המקדש אין בהם טעם. מה, מנגו זה טעים? חבל על הזמן הרב, נכון? בזמן בית המקדש, אם היית טועם את המנגו, המנגו של היום, היית נותן אותו לכלב שלך שיוכל אותו. ואולי הטעים. תבינו מה זה בית מקדש, איזה אורות. אמר להם, 10 ניסים נעשו בבית מקדש תדיר כל יום. האש הייתה נמצאת תמיד בחוץ, תחת כיפת השמיים, היו יורדים גשמים, שום גשמים לא כיבו את האש הזאת. איך, אבל אש מחב... מים מחבים אש? לא מחבר. היה עולה אשן תמיר, אשן תמיד ישר, רוחות, כל רוחות שבעולם לא הזיזו אותו. 10 ניסים, ועוד אחד מהניסים, לחם הפנים. ערב שבת, 12 בצהריים יום שישי, היו לוקחים את הלחם, מכניסים אותו בבית מקדש. מוציאים אותו שישי אחרי כן, שבוע, תריחה מהתנור, כאילו הוציא אותו עכשיו מהמאפייה. פלא פלאים. ואז הרב אמר בבכי, תחיל לבכות מסכן, אין לקדוש ברוך הוא בית מקדש, אנחנו כמו יתומים, אין לנו בית מקדש, אין שכינה, אין שכינה באפר, תחיל לבכות, בורא עולם אין לו כלום, הוא עצוב מזה. אותו יוסף הזה, תקשיבו, סיפור שרבה הוא נראה אתה מספר. אותו יוסף הזה יושב בקהל, אתה יודע, אומר, מה? תראה, את כל מה שהוא סיפר פה אני לא יכול לקיים, אבל לחם הפנים, אני אכין לבורא עולם לחם הפנים. אני אכין לו איזה שתי חלות על הכיפה, אני ואשתי, ואני אביא לו. הגיע אחרי הדרשה לבית, אמר לי אשתו, אשתי, אני ואת חייבים להכין לקדוש ברוך הוא לחם הפנים. אמר לו, לחם לפנים? מה זה לחם לפנים? אמר לו, לא, לחם הפנים. מה זה? התחיל להסביר לה. היא כולה בהתרגשות, מה אתה אומר? אומר לה, כן, אני ואת נכין לבורא עולם שתי חלות רציניות, וכל יום שישי, ב-12 בצהריים, אני אלך לבית כנסת, אני אתן לו את זה. בואי נכין לו. יאללה, בעלי. שתיהם ביחד, אתה יודע, מתחילים שניהם ככה להכין את החלות, תוציא קמח, תוציא מים, בשמחה רמה זה ככה, יירה מים, יירה, שתיהם ככה ביחד, איל מלמעלה עם הסומסום, טיק, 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 אתה יודע, מבסוטים, למחרת יום שישי. שתי חלות ככה רציניות, הוא מסתכל בבית כנסת שאין אף אחד, רואה אין אף אחד. הוא נכנס עם שתי החלות שלו ככה פנימה, לכיוון הארון קודש, לאחד. כולו בהתרגשות, בפחד, אומר, בורא עולם, שמעתי שלחם הפנים אין לך היום, אתה בצער מאז שבית המקדש נחרב. אבל אל תדאג, אני הכנתי לך לחם הפנים. אני דאגתי לך, בורא עולם, שתשמח בלחם הפנים. בבקשה ממך, בורא עולם, תיקח ממני את זה. תשמח בזה. אני עכשיו אפתח את הארון קודש, יניח את החלות, תסגור, ועוד מעט אני אבוא לראות שלקחת את זה. בתמימות! פתח את הארון קודש, שם את החלות, סגר, יצא כולו בחיל ורעדה אחורה ככה, שתחווה ויצא החוצה. אחרי שעה מגיע יצחק הגבאי, אני מרוד, אין לו פת לחם לשבת. בורא עולם, אין לי אוכל לשבת, אני לא יודע מה לעשות, בא לארון קודש. בבקשה ממך, רק תביא לי שתי חלות לשבת הזאת, שתי חלות, לא רוצה יותר. מתרגשות פתח את הארון קודש, מה הוא רואה? מה זה? תרם יקראו, אני אהנה. יואו, בורא עולם, תודה רבה לך, השתבח שמך לעד, כולו באורות, מה זה? רק דיברתי, השם שלחת לי. לקח את החלות, ברח. בשעה 2 בצהריים, מי נכנס? יוסף. אשתו שלחה אותו, לראות אם השם לקח. הוא כולו בהתרגשות, בורא עולם, אני מתחנן. מקווה שלקחת. מקווה שזה סיפק אותך. פתח מהר ככה, רואה אין חלות. יש, לקחת, יש, כולו בהתלהבות. חבר'ה, בן אדם, כל שבוע זה המהלך שלו. הוא ואשתו עם 50, אבסוטי, מה זה ריקודים בבית? דוד מלך ישראל, ויופת ככה, ככה, אתה יודע, עם החלות, מה זה אבסוטים?
12 בצהריים, רואה נפנות בכנסת, נכנס, שם תחלות, הכל על הכיפה, טיק טיק, והוא באחד מגיע, יצחק, כבר יודע את המהלך. השם שולח לו כל פעם באחת, אתה מבין? והוא בא בשתיים, רואה אין חלות, מבסוט. ככה כמה שבועות, חודשים. יום אחד, הבחור יוסף מגיע עם שתי החלות, נכנס בית כנסת, רק מה, הוא לא שם לב, שהרב יושב באחת הפינות, אותו חכם שלמה, ומכין את הדרשה ללילה. הוא לא קורא, הוא רק מתדע עם העיניים מריץ. זה ראה, אין אף אחד. הגיע לארון קודש, הרב שומע רעשים, מסתכל, רואה בחור עם שתי חלות. זה היה אותו, זה יוסף, זה הבחור, אתה פשוט התמים הזה. אמר, אני אשתוק, למה הוא עושה זה? הרב מגיע לארון קודש, בורא עולם. החלות האלה, כמו כל שבוע, אני דואג לך שתאכל אותם עם כל המלאכים. קח אותם גם השבת הזאת ממני. אני ואשתי תרחנו שיהיה לך לחם הפנים למעלה. אל שכחו רק ברכת המזון שם. פתח את ארון קודש, מסתכל עליו הרב. אומר לו, יוסף, מה אתה עושה? הוא לא, אני, מה אתה עושה פה? אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר לו, אני פה, שמתי פה את החלות, בורא עולם פשוט כל שבוע לא... אמר לו, אתה כופר! מה נראה לך, בורא עולם אוכל חלות? אומר לו, אבל אתה אמרת בשיעור לחם הפנים. אמר לו, בית מקדש, מה הקשר? אבל לא השם אוכל את זה? אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. אנחנו אומרים, יגדל לא, אם חי, נכון? מה אנחנו אומרים? אין לו דמות הגוף. מה אתה רואה? אתה אפיקורוס, אתה כופר. אומר לו, מה, אני לא כופר. אומר לו, כל שבת השם לוקח את זה, אבל. בדיוק מי נכנס? יצחק הגבאי. אומר לו, איזה לוקח? הנה יצחק אגיד לך, מי לוקח את החלות פה? אומר לו, השם שולח לי כל שבת. מה, גם אתה מסתול? מה אתה ש... ואז אתה משובש, גם אתה, אבל בית כנסת משוגעים פה. זהו, שם לך את החלות, מה השם, על מה אתה מדבר, ואתה אפיקורוס גמור לגמרי. הוא אומר לו, אז בוא נערב, סליחה, ניתן לי תיקון, משהו. אין שום תיקון למה שעשית. הוא אומר לו, הרב, אני מתנצל לדעתי. הוא ממש בוכה. תוך כדי שהוא מתווכח איתו, הרב, זה נוזף בו. נכנס השמש של הארי הקדוש. נכנס השמש. אומר לו, חכם שלמה, אני עוצר אותך לזה שנייה. הארי הקדוש שלח אותי בשליחות זריזה אליך, להגיע אליך לומר לך דבר אחד. מעכשיו יש לך 24 שעות, אתה מת. אמר לו, אני למה? אמר לי, הרב, גם לומר לך, שאין לך פתח מילות ואין תקנה לדבר. זו גזרה שאי אפשר לשנות. אבל מה עשיתי? אומר לו, מה עשית? אני לא יודע, הוא לא פירט, לא נימק. זה מה אמר לי להגיד לך, לך תיפרד מהמשפחה, עוד 24 שעות אתה מת. לא, איפה הוא נמצא הרב? אמר לו, בית מדרש. הוא נתן ריצה, עזב את הבית כנסת. הגיע לבית מדרש של הארי. נכנס מיד, נפל לו לרגליים, התחיל לבכות. סיפור אמיתי, רב אהרון רטה מספר, התחיל לבכות לארי הקדוש ברגליים. אומר לו, ארי, תקום, אומר לו, הרב, תן לי תיקון תשובה, מה עשיתי? אומר לו, חכם שלמה, תדע לך שמה שעשית היום, זה דבר שאין לו תקנה. אומר לו, מה עשיתי? מיום שנחרב בית המקדש, הקדוש ברוך הוא כל כך בצער, ולא היה מיום שנחרב בית המקדש, מישהו שעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא במצווה שלו, כמו יוסף עם השתי חלות שבא בתמימות לבית הכנסת. ואתה קטעת את הנחת רוח שנגרמה לקדוש ברוך הוא היום. אתה קטעת את הנחת רוח לשם, נקטעים חייך, אומר לו. אין לך פתח מילות. אומר לו, ארי הקדוש, לא המצוות שלי, לא התורה של השולחן הערוך, רבי יוסף קארו, לא התורת הקבלה של רבי משה קורדובר או הרמק, לא הקדושה של רבי אברהם גלנטי והרבי חיים ויטל, לא הם נשאו נחת רוח כמו אותו בחור תמים, יוסף, ששם שתי חלות בתוך ארון קודש. תגידו לי, למה יש מצווה לשים חלות בארון קודש? אין שום מצווה ויש מצב גם שזה איסור. מה אתה שם פה ארון וארון חלות? אז למה השם כל כך התענג ממנו? כי הוא לא שם חלות, יודעים אם הוא שם? הוא הוציא את הלב, שם את הלב שם בתוך ארון קודש. כשאדם עושה דברים בתמימות ופשיטות, הוא הופך את העולמות, הוא מרעיש את העליונים.